והפעם במה בקרטון, וואוי מייט 9, מכשיר זה יצא החודש, החודש. הוא חז במינכן וכבר השגנו אותו, כל הכבוד לנו, אני תופך לעצמי על השכם. ובכן, מה יש בפנים? קודם כל המכשיר, מכשיר חתיך למדי. זוכרים את השתי מצלמות, אחת שחור לבן, אחת צבעוני וכל הקשקוש הזה. מעניין לראות איך זה בדגם הזה. סורק טביעות אצבע אני רואה, הוא נדליק אותו. מצלמה קדמית, שתיים אחורית, פלש דיוטון, אתם יודעים שיהיה ככה גוון אור נאה. וחיבור USB-C. ובכן, זה המכשיר, אנחנו נבדוק אותו לעומק. בוא נראה מה עוד מגיע פה. טוב, זה לא מעניין. נתחיל עם האריזה הימנית. קבל, קבל סגול. איזה קטע? ה-USB, סגול. אף פעם לא ראיתי USB סגול. אני יודע, כחול זה USB 3. אבל... טוב, אם אתם יודעים מה זה סגול, תכתבו לי בתגובות, מעניין אותי. מטען, כמה אמפר אתה כבודו? 2 אמפר. אוקיי, 2 אמפר כרגיל, כמו כל מכשיר אחר. זאת אומרת שהוא גם תומך בטעינה מהירה. הצד השני של האריזה. מה זה, קייס? רגע, נגלה מה זה. נראה שהוא מגיע עם כיסוי אחורי. בואו נשים אותו נראה אחורי. אוקיי. נחמד. לא יודע למה זה מגיע עם זה. אתם 100% על זה שזה יישרט כאילו, בגלל זה הם צירפו את זה. די נאה. נחמד שזה מגיע איתו מתנה. אוקיי. מה עוד מגיע פה? אוזניות. אוזניות מיני פייר רגילות, הן נראות בדיוק כמו אלה של האייפון, ממש נראה אותו דבר. נחמד. רגע, תראו איזה נחמד זה. זה מתאם ממיקרו USB ל-USB-C. ואז אם אתם צריכים לחבר משהו, כנראה, אני לא יודע מה תצטרכו, אבל זה אפשרי, זה כבר מגיע עם זה. אתם יכולים לראות הכל בסקירה המלאה, מעט זמן, וכמובן, במבחן השוואת הפאבלטים של וייזבאי וערוץ 2 בתוכנית חיסכון, זה בשבוע הבא ישודר, אתן לכם רמז, כבר אנחנו מוכנים לזה, ואני יודע מי המנצח. אז תעשו לנו סאבסקרייב כאן למטה בשביל לדעת, ואנחנו כמובן נעשה את הגרסה שלנו של זה, כי אתם יודעים, ערוץ 2 לא יכולים להיכנס לעומק כמונו, אז אנחנו נתראה בשבוע הבא עם מבחן הפאבלטים של וייזבאי. אז עד כאן, להתראות ואל תשכחו לעשות סאבסקרייב כאן למטה.